היום אנחנו הולכים לעשות פרלינים מחמאת בוטנים, קקאו, סילן ורסק תפוחים, ויהיה טעים ממש. אז מה היה לנו פה? 100 גרם של חמאת בוטנים, 100 גרם של רסק תפוחי עץ, 50 גרם סילן, ושתי כפות של קקאו נע. מביאים הכל, ככה, בזריזות. לוקחים תבנית פרלינים ומתחילים להכניס את העיסה פנימה. ככה ממלאים לאט לאט את כל התבנית. זה תבנית לפרלינים, למי שיש מיני קאפקייק זה גם הולך. ככה, לאט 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 ממלאים. ובסוף שמים מעט קיסם בכל לב כזה, כדי שזה יהיה לנו לאחר כך כמו ארטיק. אחרי שעתיים שלוש במקפיא, ככה זה נראה. יש לנו כמו מין גלידה כזו, זה טעים.